שתנסה לבדוק מאיפה היא מגיעה. אם אתה תבדוק מאיפה היא מגיעה, כי אני מניח ככה, ומאיפה מגיעה זה, אני מניח ככה. מאיפה זה מגיע, אני מניח ככה. אתה בסוף תגיע למקום שרגע, מי אמר שזה ככה? לא יודע. ואז זה פירק לך את ההנחות. תבין, ואז שאתה תשאל, אתה מבין שאתה לא באמת יודע שיש שאלה. אתה כאילו שואל. מה שאתה כאילו שואל, אתה לא באמת מצפה לתשובה מוחלטת. תבנת אותי? האחד, אתה אומר, למה יש לי שאלה? כי אני מניח, מי אמר שזה נכון? עוד הנחה. מי אמר שזה נכון? עוד הנחה. מי אמר שזה נכון? בסוף, לא יודע. עכשיו, אתה באמת לא יודע, רגע, אז אין שאלה. אתה מבין? לא, לא נכון. אחר אתה מתחשמל, ולא מבין למה אתה מתחשמל. להסביר לך למה לא למדתי אלקטרוניקה, לא יודע בדיוק למה מתחשמל. אתה ראיתי גם בחשמל יחף כרגע, אתה מתחשמל. אז? אז בטוח. אז מה אתה אומר לך? זה אומר שאלה, כי אני לא צריך להבין איך זה עובד לך. החשמל מגיע לי מה... לא משנה, לא רציתי להבין. אבל עדיין יש פה שאלה. אתה אומר, אם אני אוביל את השאלה, אין שאלה. לא. יש פה שאלה. לא, אני לא אמרתי את זה. אישה נגיד צריכה להתחתן. אני אבל לא אמרתי את זה. שנייה, אישה רוצה להיות ילדים, רוצה שאלה תינוק, לא יודע. היא מגיעה לגיל מסוים, נכון? היא צריכה להיות ילדים. עכשיו יש פה שאלה, היא אישה את עצמה רגע, שלי אומר, יש לך להתחתן איתו, להביא איתו ילדים, איתו ילדים. יפה. ואתה יכול להגיד לנו, זה לא יחסי, זה כן יחסי, יש גיל, שזה כבר מדע, ואז היא לא תוכל. ואז היא צריכה לקבל החלטה. נכון. אז יפה. עכשיו איך היא תדע, למעשה, במי לבחור? נגיד יש לה עכשיו אופציה לבחור שני אנשים. אז אני עונה לך. יפה. אז אני עונה לך. עכשיו תראה. אם היא תלך לאמא שלה, את מי לבחור, אז אמא שלה תגיד לה ככה, ואם היא תלך לחברה, יכול להיות שתגיד לה הפוך. כן. יש לנו את ההתלבטות. אם לא הייתה את ההתלבטות, לא הייתה את השאלה מלכתחילה, נכון? עכשיו, כשאתה אומר לי איך היא תדע במי לבחור, אתה בעצם מתכוון לומר לי איך היא יכולה לקבל החלטה בין הטיעונים לפה, הטיעונים לפה, נכון? כן. עכשיו, איך היא תקבל? שתעשה מה שהיא רוצה, אבל זה לא מספק. אתה אומר, לא, אני רוצה שהיא תמצא תשובה מוחלטת, שהיא תהיה בטוחה, זה טוב או זה טוב? אז אני עונה לך שאין לזה תשובה מוחלטת. אז אתה אומר, רגע, אז אם תשובה מוחלטת זה נדפקתי, אז תמיד יתפיע זה, נכון? אז אני מחדש לך פתרון, אז אני מחדש לך פתרון. אני אומר לך, תבדוק למה בכלל יש לי שאלה, למה בכלל אכפת לה להביא ילדים או לא. מה זאת אומרת? כי צריך, כן? רגע, ולמה צריך? עוד סיבה, ולמה זה? עוד סיבה, עוד סיבה, עוד סיבה. ולמה זה? לא יודעת. רגע, בכלל זה בטוח? לא בטוח. ואם אתה תתבונן פנימה, מאיפה מגיע הרצון להביא ילדים, או כל רצון, אתה תגיע למקום של האחד. מה זאת אומרת של האחד? וואלה, זה באמת לא משנה. אז מהצד שזה לא משנה, אז מה זה משנה? מה שאלת? מי להתחתן? אתה הרבה שלך להגיד לך לא זה את לעבודה, למה הוא הגיע למסקנה? קודם שלהם יש לו דירה או יגבו אצלך בבית. אז אתה תגיד לו, מתחיל על הגישה שלך, תגיד לו, יופי, הגעת לאחד, מעולה. נגיד לך. עד לעבוד, שנייה, תעבוד. עכשיו הוא קודם בבית, יזרוק כמה טלפונים בבית, לא עושה כלום בפרזית. הוא הגיע למסקנה, טוב לו בבית. במקרה שני. הבת שלך הקטנה... רגע, רגע, למה אתה עובר למקרה שני? לא, תהיה רציני. בוא נדבר על המקרה הראשון. לא, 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 בוא ניקח את המקרה הראשון, בוא נדבר עליו, אל תבוא למקרה שני. אז מה אתה שואל? קודם כל, הגעתי לאחד. האחד שלי, לא יודע, אני צריך לעבוד בכלל. אתה מפרנס אותי, כיף לי. לא יודע מה, אני אתחיל מהאוויר. בסדר, אני אגנוב אפילו בשביל להשיג לי כסף. לא רוצה לעבוד. מה תגיד לבן שלך? הגיע לאחד, הוא הגיע לשני. אני אומר לך, אתה שואל מדיוק. קודם כל, אני אגיד לו את מה שאני אומר לך. אני לא משקר אותו ולא משקר אותך. כן. או שאני משקר את שניכם. גם זה יכול להיות. עכשיו תקשיב. קודם כל, להגיע לאחד, הכוונה היא שהוא אומר, גם לא אכפת לי אם אני אוכל או לא אוכל. זה לא שהוא אומר, אני אלך להתאבד. הכוונה שהוא אומר, גם אם אני אשב פה ואמות ברעב, לא אכפת לי. זה נקרא להגיע לאחד. תמיד זה משהו אחר. יותר מזה, להגיע לאחד, בראשו שהוא אומר, הבנתי שגם לעבוד זה טוב. כי אם הוא אומר, תראה, הגעתי לאחד, אבל לא בא לי לעבוד. למה? אבל אם הגעת לאחד, מה אכפת לך לעבוד? תבין? רגע, אבל אם הוא הגיע... להגיע לאחד זה משהו אחר בכלל. אם מישהו הגיע לאחד, הוא גם לא ישאל אותי בכלל, אתה מבין? מה זה אחד? שבדוק חצי-חצי בדיוק? לא, להגיע לאחד פירושו שאתה לא יודע להבדיל בין יש שולחן לאין שולחן. אתה אומר יש, לא יודע, אין, לא יודע. זה נקרא אחד. אתה לא יודע להבדיל אם איך לעבוד או לא איך לעבוד? הוא לא יודע להבדיל בין קיר לתרנגול, לא יודע להבדיל. לא, בדוגמה עם הילד, מה הוא לא יודע להבדיל? בין שום דבר לשום דבר. אני אענה לך, אענה לך. להגיע לאחד, הכוונה, גם בזה יש דרגות. יש אחד שאומר, הגעתי לאחד, הבנתי, לא משנה לי אם אני רואה עוד 2 או ערוץ 10, ויש מישהו שאומר, הגעתי לאחד, שלא משנה לי בכלל אם אני רואה או לא רואה. לא משנה לי בכלל אם אני קם או לא קם, לא משנה לי שום דבר. אחד זה דיכאון עמוק. למה דיכאון? בן אדם, לא יודע, אכפת לו כלום מהחיים, אכפת לו לעבוד, אכפת לו לשים, אכפת לו לבני, אכפת לו לא להתחתן, אבל זה מישהו דיכאון. למה? בן אדם אשר לא אכפת לו. זה סופר דיכאון. למה? כי אתה חושב לו לא אכפת לו מהחיים, אתה לא אכפת לו מכלום.
אין שאיפות. תעצור, תעצור. אני לא אומר לך שזה סופר טוב. דיכאון, רגע, רגע, חברים. חברים. אני אגיד לכם משהו מאוד פשוט. אם תתחילו לדבר ביניכם, פשוט נעשה הפסקה. מתאים. אתם רוצים הפסקה? עשה, עזוב מעט. אוקיי? אני בעדך. למרות שיש עוד טריק, שמי שרוצה הפסקה, תמיד יכול לצאת להפסקה. גם לא צריך להפריע לאחרים שלא רוצים לצאת להפסקה. עכשיו בוא נמשיך. מה דיברנו? על להגיע לאחד. מה שאלת? שאלתי אם אתה אמרת כאילו, לא בתקריבה, איפה יכול להפסיק? דיכאון, דיכאון, לא דיכאון. סוף הדיכאון, כי בן אדם רוצה. תקשיב, אני עונה לך. דיכאון זה תמיד ביחס למשהו. כשאתה רוצה משהו, ואין לך אותו, אתה בדיכאון. אבל אם אתה לא רוצה שום דבר, אז אתה גם לא בדיכאון. אתה מסכים איתי? אתה גם לא שמח, אתה גם לא שמח. אם אני מרגיש שאני לא רוצה כלום, אני בסופר דיכאון. אם אני אומר לעצמי ולם, למה לא מעניין אותי כלום? זה ביסוק של דיכאון, אני רואה של החיים, כן? תקשיב, אם אתה לא רוצה שום דבר, ועדיין אתה רוצה שתהיה לך מוטיבציה וזה וזה, אז אתה בדיכאון, אתה אומר, תראה באיזה מצב גרוע הגעתי, שאני גם רוצה לחיות וגם אני לא יודע מה לעשות בבוקר. אתה הולך ועושה דברים כדי להשיג את המטרה שלך, לא נכון? נכון, כי יש לך עדיין מטרה. איך אתה מתחזיק את המטרה הזאת, מה פתאום, למה דיכאון? מה רע בדיכאון? כן, תקשיב, מי שלא רוצה שום דבר הוא בדיכאון. מי שלא רוצה שום דבר, גם לא אכפת לו מזה שהוא בדיכאון. נכון, כך סייקרו סייקרו סמים, אתה תהיה כל היום כמה עם אשפת סמים, אז הגעת לאחד שם, כל היום אתה באחד. תגיע, אתה יכול? כל הזמן באחד, אתה אחד אותני. אתה חושב שזה טוב? כך אירועים, זהו אחד, נגמר הסיפור, אפשר אחד בחיים. אני חושב, אני חושב. אני חושב שאתה אוכל כל הזמן, זה גדע מוסרים, הוא באחד, הוא בעיה. טוב, חברה, טוב, בוא נסכם לגבי סיפור ההחלטות. תשובה, אין דרך מוחלטת לדעת איך לקבל החלטה, ואם אתה רוצה דבר מוחלט, אז באופן מוחלט אין שאלה. אתה נושא זה הבנו.